יצאתי לבדוק האם אנשים מוכנים לשלם יותר על אותו דבר בדיוק. רק שנייה, מה שלומך? היי. את קונה את הנעליים? כן, נראה לי מדליק, לא? מה אם אני אציע לך את אותו זוג בדיוק ב-350 שקל יותר? אפילו קיבלת תנועה, אה? יותר? ברור, אז מה פחות? אף אחד לא מוכן לשלם יותר על אותו הדבר. 012 מציגה, הרפורמה באינטרנט יוצאת לדרך. מצטרפים ומקבלים שירות של ספק ותשתית במקום אחד, ויכולים לחתוך עד 50% בעלויות האינטרנט בבית. 012, למה לשלם יותר?